ברוכים הבאים לעוד תוכנית של על הדרך, והפעם תוכנית על הדרך בדרכי היהודים פה בעיר העתיקה. אנחנו הולכים לראות כל כך הרבה דברים, אתם כבר יודעים, אי אפשר לטייל בירושלים ולהכיר את כל הדתות ולהכיר את כל ההיסטוריה מיום אחד. צריך להיות פה יום, יומיים, ואם אפילו שנה אם זה יספיק, זה יהיה מדהים. אז היום, בטיול שלנו בירושלים, אנחנו חייבים להתחיל במקום מאוד מיוחד, לא כל כך ישן, אבל מהמיוחדים ביותר, וזה ארבעת בתי הכנסת הספרדיים. אוקיי, אז הגענו לכניסה של בית הכנסת. עוד פעם, בפנים יש לנו כניסה לעוד ארבע בתי כנסת, שזה ארבע בתי כנסת ספרדיים. כמו שאמרנו, היה מדרש, קהל מדרש גדול, שהפך בעתיד, או כיום כמובן, לבית הכנסת אליהו הנביא. בעצם אגדה מקומית מספרת לנו שממש לפני איזה 200-250 שנה, פה בית הכנסת, אז בחלקה האשכנזית של בתי הכנסת הספרדיים, היה חסר מניין, היה ממש אחד שחסר למניין לתפילה, במיוחד שזה היה כבר ממש הכניסה של יום הכיפורים. ופתאום הופיע איזה בן אדם, אלמוני לגמרי, לא מוכר, שהוא השלים להם את המניין לאורך כל החג, הם עשו את התפילות ביחד, וממש אחרי תפילת הנעילה, אותו בן אדם נעלם. מה אמרו? מה אמרו אחר כך? אליהו הנביא הוא זה שהיה נעלם. שישלים את המניין, ובעצם בפנים, בתוך החלקה של בית כנסת אליהו, יש אפילו כיסא, ממש בכוך מאוד קטנצ'יק, כיסא ששם לפי המסורת, אמנם זה לא הכיסא האורגינלי, אבל מסורת זה מסורת, שם ישב אליהו הנביא, ואפילו מחכים לו שאולי הוא יבוא לפה ויהיה כאן רגע לפני שהמשיח מגיע. שאני רואה את הנוף הזה פה, של סילואן. אגב, זה בא מהשם שילוח, בריכת השילוח, סילואן. כל הבתים האלה פה מזכירים לי מאוד, לפחות לפי העדויות הארכיאולוגיות, ככה עיר דוד הייתה נראית, רק לפני 3,000 שנה. ממש, איך שהבתים האלה, זה יכול להזכיר לנו את הסיפור של דוד ובת שבע, אתם זוכרים מאוד, שהוא טייל על הגג שלו, אבל עוד פעם, הגג שלו, זה היה הגג של המלך, הכי גבוה בעיר, כמו שאנחנו נמצאים בבית הצופה, זה המקום כרגע, בעיר דוד הכי גבוה. אז כמו ככה, גם דוד היה במקום הכי גבוה, ראה את בת שבע, מתרחצת על הגג. אז אנחנו כן יודעים שאם העיר הייתה נראית ככה, מאוד בקלות אתה יכול לראות מישהו עושה משהו על הגג, אם זה לתלות כביסה או דברים אחרים. יש לנו פה את נחל הקדרון, יש לו הרבה מאוד סיבות לשמות שאנחנו דיברנו עליהן בכל מיני תוכניות אחרות, אבל הקדרון בעצם חוצה את הר הזיתים להר המוריה וכמובן עיר דוד. הר המוריה ועיר דוד זה בעצם אומרים שזה אותו הר, הוא פשוט ממשיך למעלה עד לבית המקדש. יש לנו בין לבין בית המקדש ועיר דוד, מקום שנקרא, אנחנו גם יודעים אם אתם נוסעים פה עם רכב, בווייז יהיה רשום לכם דרך האופל. האופל בא מהמילה להאפיל, להאפיל מהמקום, מהעיר למקום הקדוש שזה בית המקדש. נראה כל כך הרבה דברים בעיר דוד שזה פשוט מרתק. עוד פעם, מדובר פה ב... מעל 150 שנה של חפירות ארכיאולוגיות, בין אם זה מקצועיות או יותר או פחות, 150 שנה של חפירות ארכיאולוגיות שנמשכות עד עצם הרגע הזה, וכל רגע מוצאים דברים חדשים, שזה דבר מדהים. ננסה, אולי אנחנו נמצא איזה משהו על הדרך. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, לקוח את הספרים האלה, את ספר המקנה הזה ואת החתום ואת ספר הגלוי הזה ונחתם בכלי חרש למען יעמדו ימים רבים. זה לקוח מספר ירמיהו 32. אתם צריכים להבין, מסופר פה על ספרים שאלוהים אומר לך, אוקיי, תחתום עליהם,
כדי שהם יעמדו לימים רבים. אנחנו נמצאים פה בעיר דוד, כן, ממש על הארמון של דוד המלך. אבל איך אנחנו באמת יודעים שזה ארמון של דוד המלך? כל הארכיאולוגים פה במשך מעל 100 שנים, זה בטוח, מתארים אם זה כן הארמון של המלך דוד או לא. יש הרבה מאוד ויכוחים על זה. אני לא אכנס לכל הוויכוחים, אבל אני כן אראה לכם את הדבר הזה. זה העתק מדויק, או דומה מאוד למה שנמצא בחדרים למטה, שהם מתחת לארמון. למה אני מזכיר את זה פה? כי בעצם החדרים האלה הם כנראה מה שנותנים לנו את הזיהוי, שזה באמת הארמון של דוד המלך. עוד פעם, כל מה שנשאר פה לרוב זה בעצם סלע אם, ועליו הרבה מאוד דברים לא ברורים, הרבה מאוד חומות לא ברורות, ובסופו של דבר אנחנו יכולים לדעת שהן מתקופות שונות. אבל ככל שאתה חופר למטה, אתם זוכרים, טל, אנחנו הזכרנו את זה בכמה תוכניות, טל זה שכבות של הרס, שאתם חופרים עד לסלע האם, אי אפשר לחפור יותר למטה. זה המקום הכי עתיק שאני מוצא. וזה מהתקופה הכנענית, זאת אומרת, קצת לפני דוד המלך, ומאוד הגיוני, בטח ובטח עם הבולות האלה שאנחנו מצאנו שם, 56 במספר, שונים לגמרי, עם שמות שאפילו מופיעים בתנ"ך. לצורך הדוגמה, יש אחד השמות, שפן בן רמליהו, לצורך העניין, הוא אחד הסופרים של המלך האחרון של יהודה. אוקיי, זה לא דוד המלך, זה 500 שנה אחרי דוד המלך, אבל עדיין, אם מלך יהודה משושל לדוד יהיה פה, כנראה שגם דוד המלך היה פה. אז יש לנו פה עדויות של מבנה מלכותי שתומכים בו עוד בתים מאוד יוקרתיים, ולא נקרא לזה מלכותיים, אבל בתים מאוד יוקרתיים שתומכים את המבנה המלכותי הזה. אז כדי לגלות עוד על התגליות שמצאו פה, באמת, תגליות שאין שנית להם, או יש שנית להם, אבל הן הראשונות שנמצאו אי פעם בעולם הזה. אז אנחנו נמשיך לטייל פה. היד הבא שלנו זה שטח G, לא לפספס. אז הגענו לשטח G. שטח G הוא קריית השלטון. קודם כל, מה זה קריית השלטון? אתם צריכים להבין איך זה בנוי. יש פה מבנה אבן מדורג, ענקי, כמו דמוי מדרגות, חומה כזאת שתומכת את כל מבנה הארמון של דוד המלך ושל מלכי יהודה שיבואו. אבל למה זה נקרא קריית השלטון? כי פה, על החומה הזאת, הדביקו או בנו בתים. בתים מאוד מפוארים, חלקם מאוד גדולים, ומעבר לזה, באחד הבתים אנחנו מזהים פה לראשונה בהיסטוריה שירותים פרטיים מחוברים למערכת ביוב. כן, בתוך הדבר הזה היה הכל מסודר. אנחנו מזהים את החדר, אנחנו מזהים שיש פה בתים עם שתי קומות ואפילו אולי שלוש קומות, עם חדרי אחסון. יש לנו כמובן מדרגות, אנחנו זיהוי של מדרגות פה כמובן בתוך כל אחד מהבתים האלה. אבל אחד הדברים המעניינים זה כמובן, כמו שהזכרתי, זה השירותים. פעם היה, אנחנו יודעים, בתקופה הרומית היה שירותים ציבוריים, פה זה שירותים פרטיים, רק כדי להבין את העושר של האנשים שהיו פה. אז הם היו קרובים לצלחת, הם היו מה שנקרא חלק מהאנשים שקרובים למלך, ואיך אנחנו יודעים את זה, אחד העדויות זה החדר השרוף פה. יש פה חדר שרוף שנמצאו בו מעל 50 בולות, עוד פעם, נשרפו בשריפה מאוד גדולה, העדות לכך היא מחורבן הבית הראשון, בבל, שהם באו והרסו את בית המקדש, וכמו שהזכרתי בפסוק הקודם, מה שרשום בספר ירמיהו זה שאלוהים אומר לירמיהו, תכתבו ספרים על חרסינה כדי שהם ישמרו להרבה מאוד זמן. וכמובן, אחרי כמעט 3,000 שנה, 2,500 שנה, מגיעים לפה ארכיאולוגים ומוצאים את אותם בולות ועדויות, עוד פעם, זה מעין הצלבה של ארכיאולוגיה וסיפורים תנכיים, מצליבים אותם ומגלים ממש את ההיסטוריה האמיתית, לפחות ככל שאפשר, דרך ארכיאולוגיה, בהצלבה עם התנ"ך. אז על הדרך לחללים התת-קרקעיים של עיר דוד, ממש על הדרך, אין שילוט, זה בדרך לשכונה של סילואן, רואים פה חלקה של חומה, שזה בעצם החומה האוריגינלית הראשונה שחזקיהו בנה. מדובר לפני 2,700 שנה. אנחנו יודעים שיש עוד חלק קטנצ'יק, ממנה, האמת היא קצת יותר גדול מזה,
בתוך הרובע היהודי ממש, קוראים לזה חלק של החומה הרחבה, אנחנו יודעים את הרוחב שלה, פחות או יותר את הגובה, חלק מדהים, אבל זה עוד פעם, על הדרך, לא נתעכב פה, יש עוד מלא לראות בעיר. טוב, אז אנחנו בכניסה לפיר וורן, הבריכה הכנענית, וכמובן תעלת חזקיהו, סלש התעלה הכנענית. בעצם כל הסיפור מתחיל מהבן אדם הזה. קפטן צ'ארלס וורן, כן? אנחנו הולכים לפיר וורן על שמו, הוא גילה את זה לראשונה. הוא מהחופרים הראשונים, הלא רשמיים כל כך, מטעם עצמו יחסית ויחסית גם השלטונות הבריטים. העותמנים נתנו לו לחפור קצת בסביבה. בעצם המטרה שלו הייתה למצוא את ארון הברית, את הגביע הקדוש. זה מוכר לכם, נכון? אגב, משם אינדיאנה ג'ונס לקח את ההשראה, ואנחנו מכירים את הסרט אינדיאנה ג'ונס וכל הסיפור. אגב, השלטונות הבריטים זיהו בסופו של דבר שהבן אדם פחות עושה פה את עבודתו נאמנה לשלטונות עצמם, אז לקחו אותו בחזרה לאנגליה, והיה איזה סיפור עם איזה ג'ק המרטש, שמעולם לא נמצא, אבל נתנו לו לחפש אותו, אולי למצוא את הפושע המסוכן. אז הוא התחיל לחפור פה, חזר לבריטניה, אבל אנחנו כן זוכרים את השם שלו ואת הפיר שאנחנו תכף נראה, שנקרא על שמו. על שם המזהה שלו. פחות או יותר בשנת 2700, בעצם 700 לפני הספירה, לפני 2700 שנה, אנחנו פה בצומת של ליבה הפועם של ירושלים. מה זה אומר? יש לנו פה בכניסה, זה נקרא התעלה היבשה, כיום יבשה, או התעלה הכנענית. בעצם היא שימשה יותר גם כמובן להשקיה, כאילו שהתושבי ירושלים יוכלו לשתות, וכמובן בשביל חקלאות. בעצם התעלה, המים היו נכנסים מפה. המקור של המים זה ממעיין הגיחון, פה למטה. פעם הגיחון היה כמובן יותר גבוה. אגב, הגיחון זה גם אחד השמות שמעניין, שקשור לכל הסיפור הזה. גיחון בא מהמילה מגיח. זאת אומרת, המים, המעיין מגיח פתאום ופתאום נעלם. ממש מעיין מבעבע. ושואה מהבעיה הוא ממש מכניס הרבה מאוד מים לתעלה הכנענית ודרך תעלות משניות ממש יציאות של מים לחקלאות שנמצא בעמק הקדרון. עכשיו, חזקיהו לפני 2700 שנה, 700 לפני הספירה, יש מלחמה נגד האשורים, יהודים מכל הארץ באים לירושלים, העיר האחרונה שעומדת, וחזקיהו מחליט להרחיב את החומות. ראינו חלק קטן מהחומה, יש עוד חלק קטן בתוך העיר של החומה הרחבה שהוא בונה, אבל הוא מבטל את התעלה הכנענית על ידי חציבה של תעלה נוספת, אמה, שמתחילה ממש מכאן. אנחנו יודעים לפי כתובת שנמצא בסוף, כתובת עתיקה עתיקה בכתב עברי קדום, מסופר שהחופרים חפרו משתי הכיוונים עד שהם נפגשו, וברגע שהם נפגשו, הם בעצם סתמו את כל היציאות המשניות של התעלה הכנענית, ובעצם המים ממשיכים מפה לבריכה שגם השם שלה מאוד מיוחד, בריכת השילוח. למה קוראים לה השילוח? כי המעיין שמגיח פתאום שולח מים לבריכה שהיא נקראת בריכת השילוח. אני מהגברים שבינינו, אני אכנס, המים מאוד קרים, הם באותו טמפרטורה כל השנה, די קרים, אז בואו אחריי. אנחנו בכניסה לתעלת חזקיהו, לתעלה הרטובה. ועוד פעם, מדובר פה בחצי קילומטר של תעלה חשוכה לחלוטין, אין טיפת אור. חייבים פנסים, חצי קילומטר. המטרים הראשונים, המים מגיעים ממש עד סוף הירך. אחר כך, אזור הקרסוליים. חורף, המים קפואים. אני כמובן הייתי ממשיך את התעלה הזאת, את ה-20 דקות בחושך המוחלט, במים הקפואים. אבל הצלם שלנו קצת מפחד, אז אני אלך איתו. נלך ביחד בתעלה היבשה. אגב, התעלה הרטובה נראית ממש זהה לזאתי. לפעמים התעלה הרטובה הרבה יותר גבוהה, לפעמים קצת יותר נמוכה שצריך להתכופף, אבל רק צריך לדמיין שיש פה מים, פחות או יותר עד הברכיים.
אחרי כל המדרגות האלה, אני מעריך, אפילו כמו צ'ארלס וורן, צריך מנוחה לברכיים. ואני מדמיין גם, הוא הגיע לפה, חפר, עושה בדיקות, ופתאום הוא מגלה את הפיר הזה. שהפיר הזה, הפיר וורן על שמו, כמובן, שמי שמצא את זה, יש הרבה מאוד סיפורים שצצים, עם הרבה מאוד ספקולציות, האמת, היא הרבה מאוד ויכוחים על זה. אחד הסיפורים הידועים זה שבנות ירושלים, כמובן, משם, מהפיר הזה, לקחו את המים לירושלים, או מצד שני, ספר מלכים, דוד מספר או אומר לכל החיילים שלו, מי שנוגע בצינור, לא ידוע מה זה, ויהרוג כמה שיותר יבוסים, יהיה הגנרל שלו. ידוע שיואב הוא זה שהיה ראשון, אבל מה זה היה הצינור הזה? כנראה זה היה מקום שהם נכנסו לתוך העיר, כמו סוס טרויאני, רק לא בטרויה ובלי סוס. ממש נכנסו לתוך העיר מבפנים וכבשו אותה, אגב, בלי להניף אפילו חרב. איך שכל החיילים נכנסו, כולם נכנעו, היבוסים, וליתר ביטחון, דוד אפילו משלם כסף, במיוחד לאיזה אזור שם שנקרא גורן נירוונה היבוסי. שם בעתיד, הבן של דוד, שלמה, הולך לבנות את בית המקדש. אגב, אתם צריכים לדעת, במקום שאני נמצא, אולי שמאלה, אולי ימינה, זה היה המקום שהיו מושכים למלכים את כל מלכי יהודה. שלמה, אם זה שלמה המלך והמלכים אחריו כמובן, איפה אנחנו באמת נמצאים? אנחנו נמצאים בתוך הבריכה הכנענית. כל זה, פעם פעם, היה מלא מים. זה בעצם היה מקור המים הרשמי הגדול ביותר של ירושלים. מפה היו לוקחים מים, מפה העיר הייתה חיה, הרי אנחנו יודעים איך עיר בתקופה פעם הייתה מתקיימת. אז שלושה פרמטרים שאסור לעבור עליהם, לא משנה מה. אבל הפרמטר הכי חשוב ביותר, החשוב ביותר, זה מקור מים. לעיר שאין לה מקור מים, זה עיר שלא שווה כלום. אז אמרתי, הזכרתי קודם, אנחנו נמצאים בתוך הבריכה הכנענית. זאת אומרת, היא הייתה מוקפת במבצר שלם, שיצא מחוץ לחומות העיר, רק בשביל למרכז את המים ולחסום אותו כדי שהוא יהיה מוגן. לצורך העניין, אם בא הצבא, צבא האויב, ומנסה לצור על העיר, יש להם עדיין מים בתוך העיר ומים בשפע. מאיפה? ממעיין. מעיין הגיחון. אגב, אתם צריכים לדעת, מעיין הגיחון, תזכרו טוב, נמצא בגובה פחות או יותר 600 מטר מעל פני הים. לאורך כל ערי יהודה, בגובה פחות או יותר 600 מטר מעל פני הים, יש ים, מלא אלפים של מעיינות. אחד המעיינות המרכזיים זה של הגיחון, והגיחון מספק מים לירושלים במשך אלפי שנים. אז אחרי שיוצאים מהתעלה הכנענית, יוצאים פה לאור הפתוח, עוד פעם, התעלה הכנענית זה התעלה היבשה, ואפשר דרך שילוט להתקדם עד לאתר האחרון והכי נמוך בעיר דוד, זה בריכת השילוח. שם מועדות פנינו, שם נגיע, שם הסיפור האחרון שלנו בעיר דוד. מאחוריי זו בריכת השילוח. לבריכה הזאת היו מגיעים אלפי אלפי יהודים, וגם אפילו אני מעריך לא יהודים, לשלושת הרגלים, לשלושת החגים שהיהודים היו עולים כמובן להר הבית. מפה מתחיל דרך מאוד מיוחדת, אנחנו נפגוש מישהו מאוד מיוחד שקשור לדרך הזאת, דרך חדשה, בקושי נפתח עדיין לקהל הרחב. אנחנו ניכנס ונגלה עוד פעם, החלק הקטן אנחנו רואים פה, הוא היה הרבה יותר גדול, השטח שלה הפרטי, כל הבוסטן הזה בהמשך מעבר לחומה פה, הבריכה הייתה גדולה. הדרך הייתה גדולה, גרנדיוזית נקרא לזה, ממש מפוארת. אז אנחנו נראה עכשיו ונפגוש איזה מישהו מאוד מעניין.
כל כך הרבה אפשר לראות בעיר הזאת, אפשר לבלות פה ימים על גבי לילות על גבי ימים. החפירות פה כבר נמשכות מעל 150 שנה, כמו שראינו עד כה כל כך הרבה, יש עוד הרבה מאוד מה לראות. אנחנו נפגוש פה אנשים, איזה מישהו מאוד מעניין, שהוא אחד מהחופרים פה בעצם, ככה שאנחנו נדע יותר פרטים, יותר לעומק, דברים שעדיין בעצם הקהל הרחב פחות יודע. אז אלן, אנחנו פה עם ארי, נעים מאוד. אני הבנתי שאתה אחד החופרים פה, אחד הארכיאולוגים מרשות העתיקות של עיר דוד, נכון? נכון מאוד. בוא, תספר לנו טיפונת, מה זה הדבר הזה, מה אנחנו רואים פה? אוקיי, אז אנחנו נמצאים בחפירה שנקראת חניון גבעתי. בנקודה הספציפית שאנחנו עומדים כרגע, עמד בעבר חניון אוטובוסים של אגד, חניון גבעתי, הוחלט בראשית שנות ה-2000 להרחיבו. Okay. עקב כך נכנסנו רשות העתיקות, נכנסה פה לחפירות הצלה למטרת הרחבת החניון, ובעצם גילינו את שרידי המבנים שאנחנו יכולים לראות תחתנו, מבנים שהולכים אחורה עד תקופת בית המקדש הראשון, ובעצם... שזה מגיעים... כמה שנים? סליחה שאני... כ-3,000 שנה. 3,000 שנה אחורה. כן, כן. רגע, אז הבנתי שלך ספציפית יש פה חפירה, שאתה אחראי עליה, נכון? נכון מאוד. אני חופר בעצם את דרך עולי הרגל משילי ימי הבית השני, דרך הראשית של ירושלים. בוא נלך לחפירה, נראה את השני. כן, עדיף לראות את זה כבר משם. כדי להבין איפה שאנחנו נמצאים. כל המקום הזה, זה בעצם החפירות שלך? אתה אחראי עליהם? כן, בדיוק. אנחנו כרגע עומדים ישירות על הדרך הראשית של ירושלים בשלהי ימי הבית השני. בעצם הדרך הזאת שימשה את עולי הרגל היהודים ואת האוכלוסייה שגרה בעיר, והדרך הזאת בעצם מחברת באורך של כ-580 מטר, מברכת השילוח שמדרום אלינו, כן. ועד לבית המקדש עצמו. רגע, מה זאת אומרת הדרך הראשית, עולי הרגל? זה, אני יודע שיש שלושה חגים שצריך להגיע לירושלים, זה היה הדרך? בדיוק. עולי הרגל שהגיעו מכל רחבי העולם היהודי של סוף ימי הבית השני, נכנסים לעיר ועולים על הדרך הזאת. להבין יותר נכון. נכנסים לעיר מאיפה? הרי יש הרבה שערים לעיר. אז מדרום? למה דווקא מדרום וכולם התהלוכה הגדולה הזאת? עד לארבעה. אחד מהדברים המרכזיים ביהדות, במיוחד בשלהי ימי הבית השני, זה עניין הטומאה והטהרה. לצורך העניין, בשערה הדרומי של ירושלים, מה שמכונה שער המים, שם בעצם מי שעובר אותו ונכנס מהשער הזה, הדבר הראשון שהוא פוגש, זה את ברכת השילוח. ברכת השילוח היא בעצם מקווה ענק, ציבורי, שנועד לשרת את עולי הרגל היהודים שמגיעים לירושלים. זאת אומרת, שאני אבין, זה הדרך המרכזית בשביל... בית המקדש. בדיוק. לא, כאילו זה עיר, זה בעצם דרך מרכזית בעיר, אבל היא מיוחדת בשביל בית המקדש. בדיוק. חוץ מהסיפור של אינדיאנה ג'ונס, שהוא הולך במחילות ומחפש את גביע, את הגביע הקדוש, זה די מזכיר, או הדרך די מזכירה את זה, חוץ מהתיאורה כמובן, אבל ממש מדהים. אז הרצפה הזאת, זה הרצפה האורגינלית? זו הרצפה המקורית, היא נבנית במהלך המאה הראשונה לספירה, לפני כ-2,000 שנה. הורדוס. לא? לא טקטך. אז החזון הוא של הורדוס. הורדוס קם בוקר אחד, מחליט שהוא משפץ את בית המקדש ומרחיב את ירושלים מבחינת כל התשתית העירונית שלה, מבני ציבור, דרכים, מערכות ניקוז וכו'. הורדוס מתחיל לבנות, ובשנת 4 לפני הספירה בעצם הורדוס נפטר. נכון. מי שמחליף אותו זה הנציבים הרומיים. לענייננו קם נציב רומי, שליט מטעם הרומאים בארץ, בשם פונטיוס פילטוס. אותו פונטיוס שמוכר לנו מהסיפור על ישו. Okay. פונטיוס מגיע, הוא מממן את הבנייה של הפרויקט הזה, כלומר השלטון הרומי נותן את החסות לבנייה הזאת, ובעצם הם מתחילים לבנות את כל הרחוב הזה שמחבר את גבעת עיר דוד, את כל חלקה. אני חייב לעצור אותך. פונטיוס פילטוס, זה שבעצם שפט את ישוע, הוא גם תורם כסף בשביל עולי רגל לבית המקדש. מממן, לא רק תורם, מממן את הבנייה. פרויקט, בנייה... זה פתיחת פיסת מידע, פה אתה נותן. בדיוק, בנייה שלטונית ממלכתית של הרומאים לטובת העיר ולטובת האוכלוסייה היהודית שחייתה פה במרחב בשידי ימי הבית השני. וואו. וואו.
שאנחנו הולכים פה, אני רואה שאנחנו בעיצומו של חפירות ארכיאולוגיות, והכל פה כזה קשתות כאלה, אבל הרחובות היו יותר רחבים, נכון? זה לא ככה צר. נכון מאוד. אז בעצם הרוחב הממוצע של הרחוב הזה הוא כ-8 מטרים. 8 מטרים. כן. עכשיו, אנחנו נמצאים כרגע בנקודה מעניינת. בעצם בכיכר העיר התחתונה של ירושלים בשביל ימי בית השני. פה. בנקודה שבה אנחנו עומדים. תדמיינו לכם את שוק מחנה יהודה של ימינו, רק בתקופה הרומית, בסוף ימי הבית השני. צמתים, כיכרות של ערים בתקופה הזו שימשו גם כצמתי רחובות. מהן התפצלו רחובות משניים אל החלקים המרכזיים של הערים. אז בנקודה שאנחנו עומדים פה כרגע, אנחנו רואים שהרחוב פה ממשיך לכיוון צפון. זה הרחוב המרכזי שבעצם מוביל אל הר הבית, אל בית המקדש בפרט. והוא בכללי, רוחב כללי 8 מטרים. נכון מאוד. ממש פה מאחורינו, לאן שאני מביט, יש לנו צומת של רחוב שעולה לכיוון צפון-מערב אל עבר הר ציון. בעצם הר ציון בתקופה הזו שימש כרוב המגורים. רוב המגורים ורוב המסחר. אז רק בשביל לחזור עוד פעם לרחוב, אמרנו זה 8 מטר רוחב. כמה אורך מדובר? נכון אני מאוד. רואה פה שזה חתיכת עלייה. אז בעצם הרוחב, האורך המלא של הרחוב הוא כ-600 מטרים מבריכת השילוח עד לבית המקדש עצמו. רוחבו הממוצע, כמו שאמרנו, כ-8 מטר, למעט הנקודה שבה אנחנו עומדים כרגע, שזה השוק העירוני של ירושלים, פה בנקודה הזו הרוחב מתרחב לכ-15 מטרים. 15 מטר בשוק העירוני. בדיוק. שוק עירוני מלפני 2,000 שנה, כן. ועלה אפילו, כאילו, בעצם מתי שבנו את זה, כל... מתי שפונטיוס פילטוס מממן את זה, זה הופך להיות רחוב שוקק חיים. בדיוק, כל הציר הזה עצמו, כל הרחוב, מהכניסה לעיר, עד להר הבית, הוא כולו אחד מאורכי המסחר העיקריים של ירושלים. לאורכו בנויים מבנים משני צידיו, והרחוב עצמו פתוח לשמיים, מבנים משני צידיו, ממזרח ומערב. המבנים האלה גם מתפקדים כחנויות. אתה כעולה רגל, מגיע לפה, אתה רוצה לנוח, לשתות משהו, לאכול משהו, אתה מגיע לכיכר הזו, לשוק הזה, קונה לך את הפחית קולה שלך, את הכוס קפה, את המנה שוארמה, נח כמה דקות, ו... ממשיך לעלות אל הר הבית. תדמיינו לעצמכם שאנחנו עומדים ברחוב פתוח לשמיים. ככל שאנחנו מתקדמים למעלה, בית המקדש מתקרב, גדל וגדל, אנחנו כבני אדם קטנים וקטנים אל מול עוצמתו של המקדש ואל. זה... טוב, אתה חופר פה הרבה זמן, אצלי זה פעם ראשונה שלי כאן. בוא נדמיין, כאילו יש שם בית מקדש, נעלה, נעשה את ההליכה הזאת של הצליינות הזאת, או ממש בשביל הקורבן, או מאמן בית מקדש, אנחנו יודעים את זה כבר, אבל נעשה כאילו, למה לא? בוא נלך. אחריך. האמת היא, אחרי שאתה הולך פה ברחוב הזה, ובטח ובטח אם אנחנו מזכירים שמות כמו פונטיוס פילוטס, זה, או פונטיוס פילטוס, כמו שאנחנו יודעים על זה בעברית, זה מיד מזכיר לי את ה, כמובן, סיפורים של ישוע, היהודי המוכר ביותר, כמובן. והיה פה סיפור על הרחוב הזה, אחד המוכרים שאנחנו יודעים בברית החדשה. בעצם ישוע הולך פה, ואז הוא רואה עיוור מלידה. והעיוור הזה כנראה ישב על הרחוב הזה. למה אני חושב שהוא ישב ברחוב הזה? כי בעצם ישוע ראה אותו, שם לו בוץ על העיניים, ואומר לו, לך תשטוף את העיניים שלך בבריכת השילוח, ואז... זה מה שהוא עשה והוא ראה. בעצם העיוור מלידה ראה לראשונה. אבל הוא עיוור מלידה וישוע אומר לו, לך לבריכת השילוח. אין לו לאן לפנות. כנראה שהוא היה על הרחוב הראשי ופשוט ירד למטה עד הבריכה. כי עיוור לא יודע איך להגיע למקומות, אלא אם כן הוא יודע איפה הוא נמצא. אז סיפור סתם שהזכיר לי ככה, שאחד הניסים שישוע עושה פה, אם זה ריפוי העיוור, ממש קרה על הרחוב הזה, לפי ההשערות שלי. אז רק בשביל ככה לסגור את הנושא הזה, אני עכשיו הטייל הישראלי, מה הדרך פעולות שלי בשביל לבוא לפה ולעשות פה סיור כמו שצריך? אז אתה צריך בעצם לפנות לגן הלאומי עיר דוד, או דרך אתר האינטרנט של רשות הטבע והגנים, או דרך אתר האינטרנט של עמותת אלעד, שמפעילה את האתר, ולהירשם ולבקש סיור בתחומי הרחוב המדורג. סיור בתחומי הרחוב המדורג, לא לשכוח, חובה. ארי. תודה, תודה רבה. תודה. עזרת לנו הרבה, אנחנו, הרחבת לנו את הידע, ואני אפגש בדרכים. בהחלט.
ממש פה מאחוריי הכניסה לקבר דוד. אבל האם זה באמת קבר דוד? מעניין מאוד שלמעלה נמצא חדר הסעודה האחרונה במקרה באותו מבנה, אבל בואו נדבר רגע על קבר דוד ועל איפה הוא קבור. אנחנו יודעים, רשום לנו בספר מלכים, בדיוק איפה הוא נקבר. איפה? בעירו, בעיר דוד. היינו שם, אנחנו עכשיו קצת במקום שונה, אנחנו על הר ציון, אמנם יצאנו משער ציון, הגענו לקבר דוד, כיום זה נמצא מחוץ לחומות העות'מאניות, אבל בעצם פעם זה היה בתוך החומות של חזקיהו, אנחנו ראינו גם חלק מהם בתוך עיר דוד. אז כן, כל המקום הזה היה עדיין בתוך העיר פעם. אבל השאלה היא, מאיפה הגיעה המסורת שפה דוד קבור? הרי פה זה הר ציון, עיר דוד רחוק, נמצא לא פה, זה בטוח. אז הכל התחיל, תאמינו או לא, לפני 2000 שנה. הורדוס בונה 3 מגדלים בכניסה לעיר, חלק מהם מזהים את זה כמגדל דוד, טעות חמורה, זה לא זה, אבל אני אסביר לכם איך הטעות הגיעה. אז הם בונים, הוא בונה 3 מגדלים, רק אחד שרד, מגדל פצאל, אחד הבנים שלו, הוא בנה לאהובים שלו כל מיני מגדלים, ובעצם במאה הרביעית, 400 שנה אחרי שהוא בונה את המגדל הזה, בא איזה ביזנטי אחד, אתם זוכרים, הרומאים שהפכו להיות נוצרים, והוא אומר, מזהה את המגדל הזה כמצודת דוד. ולאט לאט האגדה מתמשכת, ואם זה מצודת דוד, זה עיר דוד. ולפי מה שכתוב בתנ"ך, דוד קבור בעירו. אז זה חייב להיות בסביבה הזאת. אבל אם אנחנו חוזרים אחורה, עיר דוד זה שם למטה, קרוב לבריכת השילוח, באזור שכונת סילואן, וכמובן, אנחנו אמנם לא יודעים איפה דוד קבור, אבל העיר שלו ב-100% נמצא שם למטה. אז פה האגדה מספרת שדוד קבור, אנחנו יודעים שיש שם קבר, שהוא בין איזה סך הכל 800 שנה ריק לחלוטין, אבל עדיין מה שבתוך האמונה לא יכול לנצח את העובדות. כמובן, אני תמיד אוהב להגיד, אנחנו לא נהרוס סיפור טוב עם עובדות. אז הגענו לסוף היום של ירושלים בעל הדרך אצל היהודים. כמו שאמרתי, יש עוד הרבה מה לראות, גם 200 תוכניות לא יספיקו לראות. אבל תישארו איתנו עד הפעם הבאה בעל הדרך.